שלום, אני הראל. עכשיו זה החלק הראשון של רשימת של איפה להשיג את הערכה המקורית. בסרטון הזה עשו לי המון ניסיונות לא טובים. הראשון בקיצור המון ניסיונות, האחרון יצא מעולה, אבל בגלל שאני לא ותיק ביוטיוב לא נתנו לי להביא סרטון מעל רבע שעה. הסרטון זה 16 דקות, לא נורא. עכשיו היום אני אראה לכם איפה להשיג את הערכה המקורית. נכנסים לגוגל, ככה, הנה לגוגל, תכתבו. רק שתדעו דרך אגב, זה סרטון שבו נראה לכם איפה להשיג את הערכה המקורית בארץ. בחו"ל יותר זול אבל המשלוח נורא יקר. תכתבו ריינבו לום, ככה, הנה אני עכשיו מסמן לכם. ריינבו לום, רייש, שתי יהודים, יוד יוד, התכוונתי להגיד, נון בית וו ואחרי זה רווח למד וו מם סופית. רואים, תלחצו כאן על ריינבו לום ישראל פייסבוק. הנה, ניכנס כאן, הכתובת הזאת, רק שתדעו זה פייסבוק. זה פייסבוק מעולה. הפתעתי וממליץ לכם. ובקיצור, פייסבוק טוב, פייסבוק הזה נחמד. מי שרוצה לעשות תחרויות, בקיצור נחמד. עכשיו תלחצו על הכתובת הזאתי, שיהיה. יש פה את פה יש את האתר. אם תרצו אני יכול לעשות סרטון שאני אציג בו את האתר. רק כן, שכחתי גם להודיע לכם שהסרטון הזה הוא מיוחד. דרך הצילום פה זה של מסך, זה רק של המחשב. זאת אומרת, אתם לא יכולים לראות את הידיים שלי. דברים זה תחת צילום של המחשב. עכשיו אם אתם רוצים אני אעשה לכם סרטון גם עם אותו אפקט של המחשב, אבל שלהראה לכם בו את כל האתר. אבל אני בינתיים עכשיו לכם דבר הכי מעניין זה ללחוץ על רשימת החנויות שיש. תלחצו על איפה קונים. עכשיו מישהו באתנם שלך תדעו שזה האימייל שלהם. אם אתם רוצים לרכוש דרך האינטרנט, הנה יש כאן רשימה. ומתחת פה יש מרכזי חנויות. הנה יש כל מיני חנויות. עכשיו אני אראה לכם את החנויות באינטרנט. לוק, אתר חנות, לוק. יש שתי אפשרויות שאתם יכולים ללחוץ כדי להיכנס על הריינבו לום. ערכת ריינבו לום מקורית או ריינבו לום. אני אלחץ על ריינבו לום. הנה, לוחצים. יש כאן המון דברים נחמד. המון אייקונים כאלה, שטויות, אקססוריז, מעמדים, גומיות. חנות טובה. ואתם רוצים לדעת איזה חנויות שאני הכי ממליץ לכם לראות, לקנות מהן. ברמת המבצעים תמנים גומיות. ולוק זה לא מבצעים אבל חנות מעולה. נחשוב בזה שזו החנות היחידה בארץ שיש בה את המיקס מטאלי. ויש בה המון אייקונים. הרבה אייקונים וטריונים. תוספות בקיצור. את החנות האינטרנטית Home Organize. זו חנות, רק שתדעו, החנות שאני הכי פחות ממליץ לכם עליה. הכי פחות, תאמינו לי. קודם כל, יש כאן רק את הערכה, אין תוספות, יש רק את הערכה המקורית. והם נורא יקרנים.
מהערכה המקורית, 110 שקלים, נורא יקר. זה ערכה מקורית שבדרך כלל עולה 100 שקלים, התכוונתי 90 שקלים, ועוד, ובחוץ לקופסה זה עולה 75 שקלים. בקיצור, לא מאמין לכם יכולים לקנות מהם, אבל אם אין לכם ברירה, תקנו. האתר טופ טוי, לוחצים על הקישור. זה אתר מקום שני בארץ שאני הכי לא ממליץ עליו. למה? יש פה את הערכה, בואו נראה כמה עולה הערכה. 85 שקלים. גם זול, אבל לא כמו המבצעים של ספינים גומיות. והנה יש גם חבילת גומיות, בגלל זה. אני אוהב חנויות שבהם אתם יכולים לקנות המון חבילות גומיות, לא רק ערכה וחבילת גומיות רגילה. כאן בקיצור שבאמת יש בהרבה דברים, כל מיני דברים. יש בהרבה דברים, באמת מה שאתם צריכים. החנות צמידים גומיות. תלחצו על הקישור. לא כשתדעו אם אתם מוצאים אתר עם הכי הרבה מבצעים, זה. רואים? הנה. רואים, יש כאן ערכות. בערכות האלה יש המון מבצעים. אני לא אראה לכם את כל החנות. מי שרוצה, אני יכול לעשות, מי שרוצה, תגובה אחת לפחות בקשה על זה, ואני אעשה סרטון שאני אציג בה את כל החנות. בינתיים אני אציג לכם רק את הערכה, השעונים, המבצעים וסרטוני ההדרכה. ובאביזרים, מהאביזרים אני וקופסאות האחסון. רואים? וואי, כן, לא, התבלבלתי, אני אראה לכם את כל החנות. הנה, ערכה, גומיות, יש בצבעי הקשת, זאת אומרת רגילים, אטומים. הנה, כאלה. יש. זוהרים, שחצי מהם נאון וחצי מהם זוהרים. ירוק זוהר, כתום זוהר, ואלה הנאון. יש למשל מיקס נאון. מהאהבתי לחצי חצי, לא יודע למה זה קשור בכלל לחצי חצי, אבל לא משנה. גומיות זוהרות בחושך, הנה אתם רואים? אלה גומיות רנדברום זוהרות בחושך. ככה הן נראות בחושך. חושך ובאור נראות לבנות. גומיות ג'לי שקופות. רואים, זה ג'לי שקופות, זאת אומרת החצי שקוף חצי אטום. חוץ מהג'לי שקוף שזה לגמרי שטופן, זה לא אטום אפילו. שתי הג'לים החיובים עליי זה השקוף וכחול ים. די חצי חצי. אתם רואים זה חצי חצי המון חצי חצי. יש כאן מיקס, זאת אומרת מעובבים, נאון, ברצלונה, צבעי ברצלונה, הנה, מישהו יוצא ברצלונה, למרות שאני אוהבת עליהם כדורגל, הנה, ברור שהתאהב בחבילה הזאת, זה כל הצבעים של ברצלונה, של סמל ברצלונה התכוונתי. הלו קיטי? שמישהי בת כזאת שמתה על הלו קיטי, שתקנה את זה. הנה. מיקס גומיות בצבע התווה, אתם רואים זה מספיע כזה. מיקס ריינבולום בצבע מכבי חיפה. יש עוד מכבי חיפה, ממליץ לו לקנות את אלה.
מי עומד בצבע מכבי תל אביב, בשעות של מכבי תל אביב, ממליץ לה לקנות אותן. הנה. עכשיו, קופסאות אחסון. כמו רואים, יש 3 קופסאות אחסון שמקבלים איתם משהו, ו4 קופסאות אחסון שלא מקבלים איתם משהו. תוספות, שזה כל מיני אקססוריז כאלה. פה יש בעיקר חרוזים. אם אתם רוצים טיליונים, תלכו ללוק, אבל אם אתם רוצים בעיקר חרוזים, ממליץ לכם פה. יש חלפים מקוריים, אם נשבר לכם, הלך לכם לאיבוד, תקנו. רואים? ידעו אחד אגב, זה לא במלאי וזה גם לא יכול לחזור להיות במלאי. שעונים. שעוני רנבולום שאפשר לשאף תמידים. אני אעשה סרטון הדרכה עם שעון, איך מכינים. הנה, מבצעים, יש כאן את כל המבצעים. יש בינים גומיות. אתם רואים שכאן המון מבצעים דווקא. ויש כאן גם סרטוני הדרכה. סבלנים קצת, בסדר? אם אתם רואים, יש כאן המון סרטוני הדרכה. הרבה התכוונתי, לא המון. אני לא רוצה להגזים. והנה, יש דבר אחד שאני רוצה לאכות לכם בחנות. יש כאן איזשהו טור, אני מקווה ביותר, זאת אומרת הגומיות והתוספות שהכי מבוקשות. ומה הכי חדש? אתר מחוץ לקופסה. זה האחרון שלנו לחלק הזה. אחרי זה אני אראה לכם איפה להשיג את הרנבולום מחול. חצו על רנבולום. אתם רואים, יש כאן ג'לי. מקום שלישי מהחנויות שאני הכי ממליץ עליהן. למקום שני מהחנויות הכי ממליצים עליהן, כי הראשון זה מחובר תמיד גומיות ולוק. מזוודה מלאה, הנה מזוודה מלאה גומיות, מזוודה ללא גומיות, ערכה מקורית, גומיות מעורבבות. יש כאן המון גומיות ג'לי. עכשיו בואו, הנה אתם רואים את כל איך לקנות בחו"ל. אני אראה לכם בסרטון הבא. אני אראה לכם בסרטון איפה לקנות את הערכה המקורית חלק ב'. ביי ביי.